מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי, וזה ג'ון וויק. וויק, וויק. זה ג'ון וויק, מי שלא מכיר, ג'ון וויק, אם ראית את הסרטים או לא ראית את הסרטים, מה זה? זה, מה זה? זה רגיל, אחי. רגיל, רגיל, רגיל. אם לא ראית את הסרטים, יש שלושה סרטים, שלושה פרקים של ג'ון וויק הזה, זה הרוצח. ג'ון פאקינג וויק. ג'ון פאקינג וויק. זה עובד במלון. He's quite the imposition, is he not? מה שקרה זה שחקנים. Surely you must have known our disappearance would not go unnoticed. Oh, sure. I assumed your high table would try. Put up a contract, send someone sniffing around. I didn't think they dispatched the devil. I presume our present location is not on any maps. None. Nobody knows about this place. That's probably why your friend started searching at Edgar Wu's place in Chinatown. Chinatown. Mr. Wu from Chinatown. Employee. He was. He ran everything south of 14. Made no secret of our relations. There's the Zaris. He was proud of it. I honestly believed that Hex, you, were a fiction. A myth to keep the staff in line. I worked hard on that. Staying out of sight. Until you decided to kidnap us. Yeah, until then. You have a higher purpose. And that purpose requires certain... הוא חטף אותם. Theatrics. למה הוא חטף אותם לבוא? I would enjoy a little theater. בוא נראה מה ג'ון וויק. איך המשחק, לא יודע בינתיים, איך הוא נראה, מה, מי גוף, הבנתי שזה גוף שלישי. גוף שלישי, בוא נראה. אופה. מה זה? אה, ככה אתה יכול ללכת? מה זה קמרה קונטרול? אה, אתה לא הולך, אתה פשוט אומר לו מה לעשות או מה? בוא נזה אופציות יש לך פה, מה זה? למה אתה לא יכול פשוט ללכת ולהסתובב, אני לא מבין. איזה מאפן זה. תראה איזה כמה אופציות יש לך פה. להתכופף, ללכת, לקחת, לרוץ, לעשות גלגולונים, כל מיני שטויות. לא, אני לא יודע את המשחקים הדפוקים האלה, באמת. זה מאפן, למה פשוט אתה לא יכול לעשות את זה ככה? תראה, יש לך בחירות, או לפה או לפה. בוא נלך לפה. אה, יש צעדים גם, זה סופך הצעדים, תראה. ומה כזה? זהו, הצעדים או שנגמרים לי. לא יהיה לו כוח. זהו, מה עכשיו אני עושה? אין לו כוח לרוץ. מה זה החרטה הזאת? ומה אני אמור לעשות עכשיו? לאן אני צריך להגיע בכלל? לפה אני צריך להגיע? ואיך אני אמור להגיע לשם? אוי, נו מה זה? כל שני זה נעצר. מה זה החרטות האלה? תן שחק. הנה יש שם אחד, איך אני מגיע אליו? לא יודע, משחק, מה זה מעפן בינתיים? משחק ממש מעפן בינתיים. אוי, איזה קושי נעצר, קושי נעצר, הוא לא נותן לך לשחק, תעזוב אותי כבר עם כל הבחירות האלה. אחד הלך, זה מה, מרחק אתה יכול לראות? מה זה? הוא יורה עליי. זה כמו משחק קלפים, כמו משחק... תראה בו כבר, תראה בו כבר. אין לך כדורים? הוא קושי נעצר. החיים שלי דחוף, אני צריך לרפות אותם. איפה הלב? איפה הלבבות? מה אז?
להיכנס לפה. תקום כבר, תקום כבר. לא, משחק דפוק רצח. משחק דפוק רצח, אבל. משחק דפוק רצח. בטוח שיש כאלה. בטוח שיש כאלה אנשים שאוהבים את החרטות האלה, אבל זה מאפן. תראה, אתה צריך אשכה להסתובב, לחוץ, או כל שנייה נעצר, או כל שנייה זה, מה זה זה? לא יודע, בינתיים ממש מגיל. בינתיים ממש מאפן. סכין, אמרת 100%. תשחרר אותי, תשחרר, או איזה מזבן. הוא לא נותן לך לשחק פשוט. הוא לא נותן לך לשחק, תראה, הוא כל שנייה נעצר, כל השנייה הוא נותן לך פה אופציות לעשות. מה אתה רוצה ממני? תן לו, ותן לו מכות, תן לו. תן לו. הנה, הנה, זה יורה. זה החכמולוג יורה עכשיו. זה החכמולוג יורה עכשיו. אתה עושה צעד, הוא עושה צעד. אתה לא יכול לראות על למה? על זה אתה יכול לראות? גם אתה לא יכול לראות. אז מה עושים? איפה הנשקים שלך? איפה הנשקים שלך, יא חמור? ג'ון וויקס. אין לי נשקים או מה? אה, זה משחק דפוק, בקיצור. מה זה החרטות האלה? 8 דקות אחרי ואני כבר מתבייש לשחק איתו. 8 דקות אני כבר מתבייש לשחק. תראה, אין לו כלום, אין שום אופציה לא פתוחה. זהו אחי. זהו אחי מהמשחק הזה, משחק מאפן. משחק פשוט מאפן. פשוט מאפן אחי, פשוט מאפן. אני לא הבנתי למה הורדתי אותו בכלל. למה הורדתי אותו בכלל? פשוט לא הבנתי. פשוט גועל נפש. גועל...